יש בניות? אל תישא את שמון בשער. יש. יש. או. יש. על השוגר דיפ. פסקה. הנה. יו. תודה. תשחק איתם, תומר. על הפיקטוש. על הפיקטוש. פיקטוש, פיקטוש, כך כולם קוראים לי. פיקטוש, פיקטוש. כך כולם קוראים. וואו, הוא רחוק. יואו. עולה. רגע. יואו. וואו, וואו, וואו. כן, גדולות. זה מהגוף אולי. חפף מהגוף אולי? לא, חפף מהגוף. כן. גם נחשב. נכון, תומר? חפפונה. הנה, יש. וואו, וואו. בטח. או. על הציקטה. יש. חפפונה. חפפונה. יופי, כל הכבוד תומר. כל הכבוד תומר, על היוזורי של אלירה, על שלושה דייגים. על היוזורי של אלירה. וואו, וואו, הוא שלושה דייגים. מי שלושה דייגים? תומר. לא תפס מאחר, מאחר שוט לידר. מאחר שוט לידר, על השלושה דייגים. בוקר טוב על האקוגר. וואו וואו, לחוץ, שלא יקרה לי. בוקר טוב. בוקר טוב.
וואו, איזה חפצות. הנה, יואו, יואו, תקפי את הדמוי. יואו, תקפי את הדמוי, תקפי את הדמוי, ראית את הקפיצה? יואו. We'll be right back.